שלום וברכה לכל הצופים. קצת את השם, להציג את עצמי, מה? אה? אני קוראים שלום עזור. אנחנו נדבר קצת אמונה, לחזק אתכם. נתחיל עם שיר ככה, לחזק את הציבור, ככה. קצת על ירושלים, שעד השם, שאנחנו מצפים. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא, אם לא, אזכרכי, אם לא, עלת ירושלים, על ראש שמחתי. תדבק לשוני לחיקי, אם לא, אם לא, אזכרכי, אם לא, עלת ירושלים, על ראש שמחתי. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא, אם לא, אזכרכי, אם לא, עלת ירושלים, על ראש שמחתי. ככה קצת התרומם, שיר ככה על ירושלים, בעזרת השם. פרשת בערה, השתבח שמו לעד. כמה שמחה אנחנו צריכים להיות. אנשים, עם ישראל היום נמצא, גם מה שעברנו, בפוסט טראומה, מה שנקרא. אבל זה לא נכון, אתה יודע. על מת, מתאבלים גג חודש. אנשים עדיין עם... הולכים עם זה, והולכים עם זה בדיכאון, ובאנשים סוחבים איתם כל מיני משקעים, די. צריך להסתכל קדימה, להתקדם קדימה. ממש, לצאת מהעצבות, להיות בשמחה, להתרומם. כל התורה זה להאמין בשם, להאמין בשם, להתרומם, להתרומם. ממש, מדבר אלוקים על משה ויאמר אליו, אני השם, אני יוד כבבקה. מה זה יוד כבבקה? זה הנהגה מעל הטבע. הנהגה מעל הטבע. וכך הוא בא משה לפרעה, עם שם השם, יוד כבבקה, ופרעה לא מכיר, מה זה יוד כבבקה? לא מכיר את השם הזה. ולכאורה זה סתירה, למה? כי הוא, שעם יוסף הוא כן הכיר. או הנה איש רוח אלוקים בו, הוא ידע, יש אלוקים, יש, הנה, ידע. אז איך פתאום הוא לא מכיר את... כי משה בא עם שם השם יוד כבבקה, יוד כבבקה הוא לא מכיר, הוא לא מבין מה זה מעל הטבע. משה בא, אמר, אני בא עם שם השם יוד כבבקה, זה הנהגה מעל הטבע. מעל הטבע. מעל הטבע. וכל, הוא לא השתכנע, ודם הוא לא השתכנע, בצפרדה הוא לא השתכנע, דם, בסדר, מים נהיים דם, מה? צפרדעים, יש, בסדר, קינים, כל זה לכאורה בתוכו, נכון שזה יש ניסים, אבל זה... מתי הוא אמר חטאתי? מתי הוא אמר שהוא טעה בברד? בברד, שהוא ראה שיש פה... שיש פה ברד שזה מים עם אש ביחד, כי הברד היה בפנים אש הברד שברור עולם זרק.
מהשמיים. זה היה ברד עם אש, ככה כתוב. פה הוא אמר לו, כזה שינוי הטבע, שתי הפכים, אש ומים. פה הוא אמר, חטאתי. פה הוא אמר, באמת, כי באמת זה... ואיך זה נהיה השינוי הטבע הזה? ואיך התחיל הגאולה בכלל? כשמשה רבנו רצה לגאול, אמר לי, לא, לא ראוי לגאול. אז הוא אמר לו, רגע, הוא לא רצה, הוא היה לו ענבה. משה רבנו היה לו ענבה, משה רבנו זה שיא ענבה. וזה התיקון שלו באדם, זה ענבה, שאדם צריך להגיע לענבה. אמר, לא, תיקח מישהו אחר. אז הוא אמר, הנה, קח את אהרון. מה, אהרון, מה, הוא היה 80 שנה עם עם ישראל, אני פתאום אח הקטן בא לגאול אותם, זה לא יפה, מה? אז אמר, לא, הנה, בא, הולך לקראתך, אהרון, בשמח בליבו. אהרון, אפילו שהוא היה עם עם ישראל, הוא היה מנהיג בפועל, 80 שנה. והוא שמח שאתה עכשיו מנהיג. נראה בן אדם, עכשיו אומרים לו, בן אדם מנהיג 80 שנה, אומרים לו, תשמע, הנה, עכשיו רואה אותו, זה עכשיו מנהיג אותך, מחליף אותך, נראה. הוא שמח, נקי בלב, שיש כזה הפך הטבע, שינוי הטבע של בן אדם, שינוי הטבע, כזה אהבה, זה, מזה מתחיל הגאולה. וזה כל מה שקורה פה היום, מה שקורה פה, זה בגלל שאין אהבה. אין אהבת ישראל, שאין אהבת ישראל, אז בעולם כבר לא יכול. אבל שיש אהבת ישראל, אז זה ההתחלה של הגאולה. ודווקא אחרי כל מה שאנחנו רואים, כל מה שקורה פה, דווקא זה מביא את האחדות בינינו. ובאמת רואים את עם ישראל, איך הם מצליחים, ואיך הם ממש נכנסים ונכנסים באויבים. כי זה עם ישראל זה מעל הטבע. מי יכול עלינו? מה זה יהודי? יהודי זה מעל הטבע. מי יכול עלינו בכלל? עם ישראל, לפני שפרוש איבד את היהודים, עם ישראל נלחמו במצרים. הם ניצחו, הם היו עם המצרים במלחמה, והם ממש נכנסו באויבים של המצרים, והמצרים ממש פחדו, ראו מה זה, עם ישראל ככה, כל אחד הורג איזה ארבע, אז הם פחדו, אמרו, אבל נתחכמה לו, שהוא לא יהרוג אותנו. כי עם ישראל זה העם הכי חזק. הגמרא אומרת, העזים שבאומות, העזים, אם לא היינו לומדים תורה, היינו מחריבים את כל העולם. אי אפשר עלינו. זה העם הכי חזק. וזה הנקודה. הנקודה היא זה רק אהבת ישראל. שיהיה אהבת ישראל... וזה שם השם, זה יוד כבב כזה מעל הטבע. יוד כבב כזה, זה הנהגה, זה רח הרחמים. כי בעולם זה שיא הרחמים. בעולם זה שיא הרחמים. שאדם מאמין שבעולם הוא שיא הרחמים, כן? אז בעולם נותן לו, כך כתוב בליקוטי מוהר"ן, הוא נותן לו את הרחמים לפי מה שהוא מבין. כי מה אנחנו מבינים? שאדם עכשיו חולה, שהוא יתרפא, זה רחמים. אצל בורא עולם, אפילו שאדם חולה זה רחמים, הכל זה רחמים. הכל זה רחמים. ושאדם מאמין שהכל זה רחמים, מה שעושה איתי בורא עולם זה הכי טוב. כן? אז בורא עולם כתוב, הוא נותן את הרחמים בידיים של הבן אדם, שבאמת, איך שהוא ירצה, ככה יהיו הרחמים. זאת אומרת, אדם עכשיו רוצה בן אדם שיתרפא, הוא יתרפא. אדם כך שהוא מבין. נוטל בידיים שלך את הרחמים. זה כל העניין שאדם באמת יקבל את מה שעובר עליו באמונה. מה שעובר עליי זה הכי טוב. לא יודע, זה רק את השכל. מודל השם. מודל השם. בעולם הוא רק טוב. הוא רק טוב. אין רע בעולם, אין טיפת רע בחיים שלי. בעולם רע... שהנשמה שלי לא יכולה להגיע לתיקון שלה, לייעוד שלה, רק ככה מה שעובר עליי, רק ככה. רק ככה, זה הכי טוב בשבילי. כשאדם מאמין ככה, אז בעולם נותן לו את הרחמים בידיים שלו, ואז מה שרחמים איכשהו מבין, ככה יהיה. ככה יהיה. עכשיו מבין שאדם מתרפא, זה רחמים, ככה יהיה. עכשיו אני צריך פרנסה, ככה יהיה. אבל קודם כל, תקבל את הכל באמונה.
וידבר אלוקים על משה, ויאמר אליו, אני השם, אני יודקבב, כי זה אני, אני זה רחמים. זה אני. אני זה רחמים, אני זה שיא הרחמים. שיא הרחמים. והאמונה הזאת שבעולם הוא שולט על כל הבריאה. כי כל המכות האלה, דם, צפרדע, כינים, זה רק מראה שבעולם שולט על המים, ושאצל המצרים היה דם, אצל היהודי היה מים, הכל זה שבעולם שולט על המים, שולט על הכל, שולט על הכינים, על הצפרדעים, על החיות, על הכל, שולט שליטה מלאה על אשתך, על הילדים, זה האמונה. בעולם עשה את זה שאנחנו לדור הזה שלנו, הכל זה בשביל הדור שלנו. שאנחנו נאמין, הנה יש לנו תורה, כי אז היה מה היה, האמונה הייתה מציאותית, שנדע שאין טבע, אין שום טבע, אין טבע, בעולם הוא שולט על הכל, הוא שולט על הבהמות, דבר, הכל, הרוב, הכל בעולם שולט, עכשיו מישהו עקץ אותך איזה משהו, תדע את זה, בעולם עקץ אותך, למה? תתחיל פשפש, ומה קורה? בן אדם בא מאמין שהכל לטובה, וזהו, פה הוא נעצר, לא? אחרי שהאמנת שהכל לטובה, אל תישן. אל תזה, אמונה שהכל לטובה, זה לא זריקת הרדמה, לא? תתעורר עכשיו, תתעורר לראות מה בורא עולם רוצה ממך. מה בורא עולם רוצה ממני? למה זה קרה לי ככה? בוא נראה. למה זה עקץ אותי ככה? בוא נראה. כי בורא עולם הוא שולט. וזה אנשים הרבה טועים. מגיעים לאמונה, זהו, הכל לטובה, זהו? לא. רגע, הכל לטובה בטח. אחרי שהגעת שהכל לטובה ואתה שמח, עכשיו תראה למה בורא עולם עשה לך את זה. תעלה שלב. תעבוד, זה עולם העשייה. באנו לעבוד, לא באנו לישון. לא באנו לישון. ובוודאי, ודאי, אבל צריך לדעת, ולא עם כוחי ועוצם ידי גם. כי באמת, וידבר משה כן לבני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ועבודה קשה, כי זה הצדיק מלמד אותנו את הדרך, שיש דרך בעבודת השם. יש דרך. לא שמעו למשה, לא שמעו לצדיק, מקוצר רוח ועבודה קשה, שרבנו מפרש את זה, שאנשים חושבים שעכשיו תיקון, זה לא יודע מה, לטפס על הרים, לא יודע מה. רבי נחמן נתן לנו תיקון, פשוט. לך תדבר עם השם. עובר עליך משהו, תברח לשם. תברח לשם. תברח לתורה, תברח לשם. ואז הכל יתהפך לטובה. כל מה שעובר לך, תברח לשם. ולא מאמינים שזה מביא להם את התיקון. הם חושבים, לא יודע, צריך עכשיו ללמוד. נכון, צריך ללמוד 18 שעות וזה, הכל טוב ויפה, אבל אחרי הכל התיקון הוא זה ההתבודדות. אחרי הכל התיקון זה ההתבודדות, ואם אדם לא מדבר עם השם, אז אין לך קשר עם השם. אם אין לך קשר עם השם, וזה מה שכתוב בסיפור מעשיות, מביא רבי נחמן, שהבעל תפילה היה רק עוסק אותה מן בתפילה. למה תפילה? רגע, מה עם התורה? לא, הוא לא חולק על התורה. בסוף הוא מביא, שהביא אותם גם ללימוד תורה, כי זה כל המטרה שלו. אבל קודם כל, שיהיה לך קשר עם השם. שיהיה לך קשר עם השם. אנשים לא מאמינים, איך יכול להיות? מה, אני אלך לדבר עם השם וזהו, ויהיה לי תיקון? כן. דבר עם השם, יהיה לך תיקון. רבי נחמן מבטיח שלך תיקון, תקן אותך ואת כל הנביאים אליך. כן, כן, תגיד תודה על מה שעובר עליך, תראה, יהיה לך תיקון. יהיה לך אמונה, תיקון זה אמונה. אז אמונה זה תפילה, אמונה זה להאמין בשם, שמה שעובר לך זה טוב. זה התיקון שלך, ככה תגיד, תקבל תיקון. תשמע לרבנו, רבנו זה מה שהוא אומר. תשמע לצדיק. לא שמעו למשה, לא שמעו על משה מקוצר רוח בעבודה קשה, חשבו, אין, צריך רק עבודת קשות. לא מאמינים שאם אני אגיד תודה, זה התיקון שלי, אני אגיד תודה. אנחנו אומרים בנשמת כל חי, ולופין ומלא שירה קיים. כן, אנחנו מספיקים להודות לך. שכל רגע שיש לך, תגיד תודה לשם. יש לך עכשיו זמן מיותר, תגיד תודה רבה לשם. תגיד תודה רבה לשם. אתה במינוס של תודה. אתה במינוס של תודה. יש לך זמן, תגיד תודה רבה לשם. שלא יהיה שקר, שלא תגיד סתם, נשמת כוח חיים, נופינו מלא שירה, לא מספיקים להודות לך. אז תגיד תודה, תגיד תודה לשם.
להגיד לו, לא, לטוב, על הרע, זה זכות. מתי אדם שמח מה שעובר עליהם? מתי? שהוא מקשר כל התכלית, שהוא יודע שזה שאני נוטה לידיים, אני עושה את התכלית שלי. ורק אתה יכול לעשות את התכלית שלך. רק אתה יכול לעשות את התכלית. הצדיקים הכי קדושים למעלה לא יכולים לעשות מה שאתה עושה פה בדור הזה עכשיו. כי רק אתה פה. אתה עובדה שאתה פה. ואתה, יש דברים שרק אתה יכול לעשות אותם. אתה לא יודע, בסדר. אתה לא יודע. אבל אתה תעשה את מה שאתה יכול. אבל לא לישון. כי זה עולם עשייה. באנו לעשות, באנו לעמול. תתאמץ, תתאמץ. תתאמץ. תתייגע, תתאמץ. עכשיו אתה בתפילה, בסדר, תתחזק. תאמין שהכל לטובה. תגיד תודה, תלך עם תודה. חזק לך כוחות, תתאמץ, תן פוש. לעבוד השם, לך לתורה. תברח לתורה, תברח לתפילה. תברח. איך אשתו של הגאון מווילנה, אז היא אמרה לחברה שלה, שאם הם יפטרו, אם אחת תיפטר, אז היא תגיד השנייה מה קורה למעלה. אז באה החברה שלה נפטרה, והיא אמרה לה, תשמעי, לא הרשו לי להגיד לך כלום, רק דבר אחד, את זוכרת שמישהי פעם שאלה אותך איך להגיע לאיזה מקום, וירדת לה עם האצבע, וירדת לה איפה המקום, תדעי לך שאת לא מבינה איזה שכר קיבלת, שכל העולם הזה לא עולה על נקודה ממה שעשית. זה זכייה עצומה, כל מצווה, למה כל מצווה זה זכייה עצומה? כי אני עושה את התכלית שלי. כשאדם מבין שאני עושה את התכלית שלי, אז הוא שמח. אני עושה את התכלית שלי, עושה את השליחות שלי, איך שאני? אני עושה את השליחות שלי. יש לי כיפה, אני עושה את השליחות שלי, אני עושה את רצון השם. אני עושה את רצון השם, וזה השמחה שיש לה יהודי, זה השמחה שיש לה בן אדם. זה השמחה. זה השמחה. זה השמחה של הבן אדם, צריך להיות לבן אדם, זה השמחה. שאני ברוך השם, יש לי את זה ויש לי את זה, זה הבך השם על ה... זה הבך השם. לך ברור עולם, על כל מה שאתה עושה בשבילי. רק תודה, לך תראה, רק תודה. חסר לי שעדיין לא אמרתי מספיק תודה. זה חסר לי. כמו, באחת הסיבות שמשה רבנו לא רצה ללכת לי, אמר אני לא אמנה, תבחר מישהו אחר. כי הוא אמר לו, ביום המשה לפני השם, אין אני ארד שפתיים, אני ארד שפתיים. איך פרו ישמע אותי? אני כבד פה, אני... איך... כי באמת משה, זה לא שעכשיו הוא כבד פה. הוא כבד פה כי... רבנו אומר שכל מילה הוא היה חושב אם להגיד אותה או לא להגיד אותה. לכן הוא היה גבד פה. הוא היה גבד פה כי כל דבר הוא היה חושב להגיד את המילה הזאת. יש שבח במילה הזאת לבורא עולם או לא? זה קשור לתכלית שלי מה שאני אגיד עכשיו? זה דיבור של אמונה או לא? לכן כל מילה שיצא לו הוא חשב 10 פעם להגיד אותה. כולה היה עירת שמיים קודש קודשים ואלינו השגה מה זה משה רבנו. אחר כך כתוב שבורא עולם אמר למשה, ואני אקשה את לב פרעה, בסדר, לך תגאל את המשרה, תדע מראש, ואני אקשה את לב פרעה. שבורא עולם הוא מקשה את הלב של כל מלאכים, בכל עם, בורא עולם מקשה את הלב של כל בן עולם, של הבוס שלך, בורא עולם מקשה. של אשתך, בורא עולם מקשה, של ילד שלך הוא קשה, כי בורא עולם מקשה אותו. בורא עולם מקשה, מקשה את הלב, הוא מקשה את הלב. לב הוא מקשה. מקשה. זה צריך, זה לא אשתי, זה לא פלוני, זה הכל זה השם, בעולם מקשה את השם, את הלב שלה. עכשיו בוא אני, זה הכי טוב בשבילי. זה לא יהיה, אין לי מה להתבקר, אין לי עסק איתה, יש לי עסק עם בור עולם. יש לי עסק עם בור עולם בלבד. כשאדם ככה מאמין, אז זה שלום. אז זה שלום בית. כי זה כל העיקר זה השלום. הכל זה השלום. כי רק שהיה שלום בשני אחים בין משה לאהרון, אז התחילה הגאולה. אז יכול להיות אש ומים ביחד. זה רק זה, רק זה מה שיביא את הגאולה, רק שלום. ואיך יבוא שלום? איך? בן אדם עכשיו עושה לך רע. שכן שלך עושה לך רע? איך תאהב אותו? כתוב, לא תסנא את אחיך, לא תסנא. בלב שלך אסור לך לסנא אותו.
לא תיקום, עצוך לתור, עצוך לתקום, איך? ולא מסע לך רע, איך? עם אמונה. עם אמונה אתה כן יכול לעבוד בניסיונות האלה, וכן לאהוב אותו. כי למה? על מה זה שנאת חינם? עכשיו בן אדם עשה לך רע, אתה שונא אותו, זה שנאת חינם. למה? כי רק בורא העולם עשה לך את זה. אז מה שאתה שונא אותו זה שנאת חינם. ואין, כל תירוץ שלא יהיה. אין תירוצים. והאמונה לא תשתנה. אין, תמיד, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. יש רק השם בעולם. הוא שולט על כל בריאה, הוא שולט על הכל, על כל הטבע, על הרוחות. עכשיו פתאום יש רוח וזה, והוא שולט על הרוב ודבר, והסוסים מתו, והחמורים מתו, והאוטו שלך התקלקל, האוטו שלך התקלקל, כי ככה בורא העולם רצה עכשיו שהוא התקלקל. ככה בורא העולם רצה. ככה רוצה עכשיו בורא העולם שיהיה פקק. ככה בורא העולם רוצה. מה, רבנו אומר שאחד הממתיק ממשיך רחמים, בנסיעות רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, בנסיעות. תורה מפורשת בליקוטי מוהר"ן, בנסיעות. הוא ממתיק את הדינים, אדם מושך על עצמו רחמים, והוא מתעצבן עכשיו בפקק, הוא מעורר דין, הוא מעורר חורונף. או ככה, או ככה, איך בנסיעות? כי אדם יכול לשבת בישיבה והכל טוב ויפה, ואדם יכול להיות בבית, הכל טוב ויפה, אבל כשהוא יורד לכביש, יאללה, וואה, פופי, מישהו עוקף אותו, פה עכשיו הוא בפקק, פה עכשיו... כל הניסיונות זה בניסיון. פתאום, ניסיונות של אמונה, אתה מאמין או לא מאמין? לכן רבנו אומר, שבניסיונות מתקנים את האמונה, וממתיקים את האחרון אף, ומושכים רחמים. ואיזה רחמים? עד כדי כך שאדם יכול שהרחמים יהיו בידיים שלו. אמונה בכל דרך, בכל מצב, שאדם אין, נוסע, נוסע באמונה. לאט לאט, לא זה, לא כיף, לא זה, לא מרמה, לא חותך, לא כלום. עכשיו אתה יודע, אתה נהג טוב? מישהו עכשיו יכול להיכנס בך, אתה יכול להגיד שאתה נהג טוב, תהיה הנהג הכי טוב. תהיה הנהג הכי טוב. אתה יכול לחשוב על מישהו שנכנס בך? רק בורא העולם הוא הנהג הכי טוב. הוא הרופא היחידי, הוא השדכן היחידי, הוא הנהג גם הכי טוב היחידי. הוא יודע איך למידיום מישהו. הוא יודע מי עכשיו בא לעקוף אותך, מי בא עכשיו. אם יש השגחה עליך, לא, אין, אתה בדיוק תזוז ובדיוק זה. לכן אדם לפני שעולה לאוטו, קודם כל יודע לשם שיש לו אוטו, מבקש שבראש העולם, אתה הנהג, תניג אותי. וגם כל החיים, כל ההנהגה שלו בחיים, בראש העולם, תניג אותי. אתה יודע, אתה, כמו שאדם עכשיו נוסע באוטובוס, ויש נהג. אז הוא לא עכשיו אומר, רגע, הוא הנהג, רגע, מה, לא, לפני פה ימינה, לפני פה שמאל, לא, הוא סומך על הנהג, הוא יושב רגוע, נכון? הוא יושב רגוע. אותו דבר. אדם צריך לדעת שיש מנהיג לעולם, הוא מנהיג אותו. תשב רגוע, תירגע. תשב רגוע, בעולם מנהיג אותך, הוא יודע, פה אתה צריך פה ימינה, פה לפנות שמאלה, פה זה. יש לך בעיות, תצעק, תצעק לשם. תצעק לשם. אדם צריך לדעת, לצעוק לשם. כשאדם צועק לשם, לא שישמעו אותך עכשיו, לא. כשאדם צועק לשם, הוא מוליד מוחין, רבנו אומר. לצעוק, אוי, לצעוק השם, אוי, אוי, לצעוק השם. לצעוק השם, מכל הלב, בוא שולם, תעזור לי, עכשיו צריך אותך, בוא שולם, אוי. צעק לשם. כל הכוחות, צעק לשם, אתה מוליד מוחין, אתה מורה רחמים, מורה ישועות. כל חיסרון זה חיסרון תפילה. כל חיסרון, מי יכול להושיע אותך? רק השם יכול להושיע אותך. מי יכול להושיע אותך? רק בורא העולם יכול להושיע אותך. תצעק אליו, בואי! תצעק, תצעק לשם. משיא הכוונה. דורי רחמים. דורי רחמים, לא שישמעו אותך. אדם, אם שומעים אותו, זה לא התבודדות. אדם גם יכול לצעוק שלא שומעים אותו, לצעוק בקירות ליבו.
עכשיו אדם עכשיו, אשתו יושנים אצלו בבית, עכשיו יכול לצעוק עם קירות ליבו, שלא ישמעו אותו. שלא ישמעו אותו. פשוט, עם כל הכוונה. עכשיו, בעולם דושי אותי, כי בעולם מה זה אמונה? שבעולם יכול להושיע אותך עכשיו, הרגע הזה. הרגע הזה בעולם יכול להושיע אותך. זה אמונה. גם צריך שיהיה לו כזה אמונה, ועל זה תתפלל. בוא שם, תן לי אמונה, כי מי יכול לתת לך אמונה? רק בעולם לתת לך אמונה. רק בעולם יכול לתת לך אמונה. זה תבקש, בוא שתן לי את האמונה שהרגע אתה יכול להושיע אותי. עד רבה, אדם מתפלל, כן, מתפלל, כן, תיתן לי, לא תיתן לי, כן, בעולם, לא, אדם צריך באמת להתפלל עם כל הכוונה וכל הכוחות. שלהאמין, איך רבי נחמן ברסלב אומר, שאדם צריך, כמו שעכשיו הוא עכשיו עומד על איזה קיר, ולמטה יש תהום, ועוד שנייה הוא נופל, והוא צועק לשם, ככה צריך לצעוק לשם. שיא הכוונה. ככה צריך לצעוק לשם. תצעק, תצעק. על הברית שלך, תצעק. אתה רואה את החסרונות שלך, אתה רוצה, רואה מה שעובר עליך. תצעק, תצעק על הילדים שלך, שאתה רואה אותם, איפה הם מונחים. תצעק לשם, בוא שולם, תעזור לי. אתה רואה שתצעק לשם, איפה אתה מונח, תצעק לשם. תצעק לשם. תברח לשם. יש לך בעיות, תברח לשם. יש לך, זה רק השם יכול לצאת, תברח לתורה. תברח לתורה. עצבות. אתה בעצבות, תצעק לשם, או שם תן לי שמחה, תתושיע אותי, אני רק רואה את הרע שלי, כי היצר האמן אותך, רק להתעסק עם הרע. רק להתעסק עם הרע, כל הזמן, רק להתעסק עם הרע. אני חוטא, אני פושע, אני זה, כל היום. ועל הטוב הוא לאדם לא מסתכל. תסתכל על הטוב, תסתכל על הטוב. בעולם. איזה יופי, שאתה בך שמולה, אתה נותן לי ככה, אתה נותן לי ככה. חסר לי שעדיין לא אמרתי לך תודה מספיק. גלופין הוא מלא שירה, לא מספיקים להודות לך. מה זה מה שאני לא מספיק, רק להודות לך. תחיה את זה, זה מה שעדיין לא הספקת. אתה בחובות של תודה. אז למה אדם עצוב? כי הוא כפוי טובה. מה זה מה שהתורה מלמדת אותנו? התורה אומרת, למה משה רבנו לא יקרא באיור? כי המים עשו לו טובה. מטבה. המים עזרו לו. אז אתה לא יכול להקות על האיור. תגיד לאהרון, בעולם אומר, תגיד לאהרון שהוא יקה. למה? האיור עשה לך טובה, הים עשה לך טובה, זהו. הכרת הטוב. אם אני אכיר טובה לשם, אני אגיד תודה רבה לשם, אז אני אשמח. אבל אם יקפוי טובה, הכל זה כלום, הכל זה כלום, אז אני עצוב. אתה מביא לך בשר, אתה אומר זה כלום. אתה רעב. מביא לך עוף זה כלום. מביא לך סטייק זה כלום. מביא לך זה זה כלום. אז בסוף תהיה רעב. כל אצלך כלום. כיפה זה כלום. פירות זה כלום. זקן זה כלום. ברכת שהכל זה כלום. בטח תהיה עצוב, הכל כלום. זה בדיוק הפוך. אומר רבי נתן מברסלב שכל העולם הזה, כל העולם הזה, קח את כל העולם הזה, עם כל מה שיש בו, כולו ומלואו, ככה הוא אומר, זה הלשון שלו, כולו ומלואו, עם כל ההון של העולם הזה, כל זה לא עולה על נקודה ממצווה הכי קטנה. זה לא עולה על נקודה ממצווה הכי קטנה. עכשיו בן אדם רוצה לקנות כיפה, קח את התנועה שהוא תכניס את היד לכיס לקנות כיפה, קח נקודה מהתנועה הזאת. זה לא עולה על כל העון של כל העולם הזה. כל העולם הזה כולו ומלוא. ככה תחיה. ככה תחיה. שרבי יצחק, הבן של רבי נתן, כתב לו שסוף סוף הוא קלע את העניין של הזמרה, של הנקודות טובות, והוא הולך עם זה, והוא מודה לשם, אמר לו, אמר לו, על כל תנועה שאתה עושה מצווה, אתה צריך להודות לשם, ולשמוח, ולהעריך, ולשמוח בזה. כל תנועה, בורא עולם, רואה כל תנועה שלך שאתה עושה מצווה. עכשיו באתי, ישבתי,
עכשיו באתי, פתחתי ספר, התנועות האלה שפתחתי את הספר, התנועות שהלכתי, הבאתי את הספר, תנועה שהוצאתי מהארון, התנועות בעולם יש לו נחת רוח. מהתנועות תשמח. ככה יהודי צריך, יהודי צריך להיות בשמחה. יהודי זה שמח, יהדות זה שמחה. אתה שמח, אתה ביהדות. לא יודע, לך לקט אחרת שעצובים, לא יודע. ואדם כל היום מתחרבשים, מה זה, מה היה, והשביעי באוקטובר, ובעצבות. נכון, לא אומר שזה, תעשה את הפעולות הנכונות, תתפלל על עם ישראל, תעזור, תעשה חסד, תאהב את עם ישראל, תקרב את עם ישראל, אבל לעצבות, אין שום מקום לעצבות. הייתה אישה אחת, ככה הגמרא מספרת. שהיא בכתה על הבן של השמת. בכתה, בכתה. אמרו לה, תשמעי, 3 ימים את כבר בוכה. לפי היהדות, את לא יכולה לבכות יותר מ3 ימים. את יכולה, יש צער, אבל לבכות בפועל עד 3 ימים. היא המשיכה לבכות ובכתה ובכתה. היא איבדה עוד ילד. היא המשיכה לבכות, היא איבדה עוד ילד ככה, איבדה את כל הילדים שלה. אדם, עצבות, אדם נמשך, הולך אחרי הצער, צער נמשך אחריו. במידה טובה מרובה, אם הוא הולך עם תודה והולך עם חסד, אז זה כמו שתי ילדים. אחד אומר לאבא שלו, אבא, אני רוצה את האופניים האלה, אבא, בבקשה. אז הוא אומר, תמידה את הרחמים אצל האבא, אז האבא בסוף ייתן לו. אבל יש ילד שהוא לא מבקש בכלל. הוא רק אומר, אבא, איזה אבא טוב אתה, אבא, אבא, תודה, אבא, איזה אבא טוב, איזה כיף איתך, אבא, יואו, תודה, אבא, תודה על זה, אבא, תודה. אבא רק נותן לו, הוא מחפש, אבא הוא מחפש מה לתת לו. זה ככה בדיוק העולם הזה. הוא מעורר את מידת האהבה אצל האבא. רצון ואהבה הוא מעורר, שזה יותר גבוה מהרחמים, יותר גבוה. זה הנקודה, הנקודה היא, אין, רק ללכת עם... זה לא קלטו את זה. לא האמינו משה ולא שמעו למשה מקוצר רוח בעבודה קשה. לא, עכשיו זה תיקון, צריך, לא יודע, לטפס על הערים. לא, רבי נחמן אומר לך, תאמין בשם. רבי נחמן אומר לך, דבר עם השם. תעשה התבודדות, התבודדות עם העלה העליונה וגדולה מן הכל. תעשה התבודדות, הוא מדבר על שעה התבודדות, תקן אותך. את כל הנביאים אליך, תקן אותך, קבל תיקון. לא צריך עכשיו את זה. תלך עם תודה והודעה, עם אמונה, עם שמחה. הזמרה, הזמרה זה תורה ראשית בברסלב. רבנו אמר, אדם יכול לאבד את העולם שלו אם לא הולך עם נקודות טובות. זה התיקון, אתה רוצה תיקון, בבקשה. נכון, זה לא עכשיו, זה, אתה מצפה ש... זה הנקודה, כי אם אדם לא יהיה בשמחה, כל המחלות באים שאדם לא שמח. כל המחלות באים שאדם לא שמח. המחלה הידועה גם באה שאדם לא שמח. גם לא שמח. אדם לא שמח. אדם צריך יהודי, צריך לשמוח, בוא שם יהיו, תודה בחל זה, תודה, מעריך, להעריך, להכיר טובה, להכיר טובה. וזה מה שבורא עולם מלמד את משה רבנו. להכיר טובה, גם על האפר, שהוא רצה להקות האפר, אמר לו, לא, אהרון יקה, אתה לא תקה. למה? הוא התמין את המצרי בחול. עשה לך טובה? נגמר, זהו. הבינה הרבה בעצם כותב בסדר מיני, בן אדם עשה לך, פעם אחת תודה, אסור לך לבזות אותו. פעם אחת עשה לך טובה, אסור לך לבזות אותו. כל שכן את ההורים שלנו, כל שכן, שלום בין בעל אישה. שלום בית, שלום. זה רק השכינה בבית שלו. לא צריך לך לקרות, תשים פתקים בבית שלך. השכינה אצלך בבית. לא צריך לך... תשים פתקים בבית שלך. שכינה בבית שלך. שלום בית. מתווכח איתה, רב איתה. מה זה? שלום, השלום גדול הוא השלום. שלום זה מעל הכל. זה השלום, העיקר אני אהיה שלום ואהבה אחד לשני. רק שלום. רק השלום, רק השלום. זה אבי. וזה השליחות שלך. יש לי שליחות. רק אני יכול לעשות את השלום בית שלי. יש לי שליחות. ואני, זה העבודה שלי, שיהיה לי שלום בית. שלום בין האדם לחברו. שלום. רק השלום.
אהבה אחד בין השני, אין, כניסת אחד, אין בכנסת אחד שאוהבים אחד את השני, אין עשר אנשים שאוהבים אחד את השני, אין! אם היה, היה מביא הבאה הגאולה כבר. אין, כי על זה היצירה הכי הרבה עובד. על זה היצירה הכי הרבה עובד. לחשבות, לחשוב על בן אדם זה כפירה. מה אתה חושב? יש השם. השם עשה לי ככה. תגיד, השם עשה לי, השם לקח לי. איפה השם בחיים שלך? אתה אומר, אשתך עשתה לי, זה עשה לי, פלוני עשה לי. איפה השם בחיים שלך? תגיד, השם עשה לי, השם לקח לי. תגיד, פחות, אתה לא מאמין שהכל טוב, בסדר. תגיד, פחות, השם עשה לי. אתה מדבר עם בן אדם, הוא זה, הוא לקח לי, הוא זה. אמונה. בראשו לא תן לי אמונה. שאין מי שאין מלבדך, שיש רק אותך, בראש העולם. אין לו מלבדו, אין לו מלבדו. ומה זה העצה של אין לו מלבדו? זה רק תפילה. העצה, יש הרבה עצות, אבל העצה של אין לו מלבדו, זה רק תפילה. רק תפילה, רק בור עולם יכול לעזור לי. כי והנפש שלך, היא יודעת בדיוק איך... בדיוק מה אתה צריך לעשות בחיים. אבל אתה לא מקשיב לנפש שלך, אתה אין לך, אתה לא בא לשם, אתה לא מדבר עם השם, אתה לא שומע את עצמך. אתה מקשיב לכולם, לכל השטויות של כל העולם מדברים איתך, כל יום אתה, ותנתק קצת מהעולם הזה, תלך לשם, תעצור את המירות של העולם הזה, תבוא לפני השם, תעמוד לפני השם, כל יום. תשמע את עצמך. תגיד, דבר עם השם, בראש העולם. כי הנפש שלך... ובסוף אני אמות, אז מה, אני אעשה עכשיו מיליוני ואני אמות בסוף, אז מה, הכסף לא יבוא איתך, אני לא אומר שלא לעשות כסף, אבל תחשוב, אתה משקיע את החיים שלך, את הכוחות שלך, את כל ה... מה יבוא איתך, מה? רק תורה מעשים טובים, זה מה שיבוא איתך. רק התפילות האלה. רק דיבור, אתה הולך מפה עד שם, תגיד איזה דיבור השם. תגיד איזה דיבור אחד לשם. אתה הולך מפה עד שם. תגיד איזה דיבור לשם. אבל הכל אצלך זה כלום. אם אין לך ערך, אז למה שתגיד... אין לך ערך. אין לך ערך. אדם... כשאדם יש לו ערך, כל מילה, זה אומר, הוא אומר, כל מילה אצלו, יש לו ערך לכל דיבור. אז הוא הולך מפה עד שם, הוא אומר דיבור אחד לשם, הוא אומר משהו. אתה לא יכול אפילו להגיד את כל התהילים, אתה תגיד פסוק תהילים. תגיד משהו. אתה לא יכול גם זה לעשות, תרים עיניים לשם. אתה יכול להרים עיניים לשם. אתה יכול להרים עיניים לשמיים, תרים עיניים לשמיים. מה שאתה יכול, תעשה. אבל תעשה מה שאתה יכול. ואל תיפול משום דבר. תיפול משום דבר, אל תיפול. וזה השליחות שלך. באתי לעשות את השליחות שלי, את היעוד שלי, ורק אני יכול לעשות את השליחות שלי, את היעוד שלי. יש לי פה תפקיד, אני חשוב, חשוב בעיני השם. עם זה תבוא לשם. עם זה תבוא לשם. עם האמונה הזאת, זה שאין לו מלבדו, וללכת לשם. כל דבר, תברח לשם. יש לך בעיות, תברח לשם. יש לך בעיות, תברח לתורה. תברח לתפילה, תברח. רבי נתן כותב, ליקוטי הרי, רק זה, עם זה הכל מתהפך לטובה. וזה מה שיהיה לך נצח נצחים. תברח לשם. רק זה, רק התפילה. על זה צריך להתפלל. בוא שולם, תן לי אמונה. תן לי אמונה שאין לו מלבדך, שהכל לטובה. תעשה מכל התורה תפילות, מכל השיחה הזאת, תעשה תפילה. יעזור לי, תרחם עליי, תן לי אמונה. זה שם השם, י' כבב כזה שם השם. כל שם אחר זה כינוי, אלוקנו זה כינוי. י' כבב כזה, זה שם השם. הכל זה רחמים, הכל זה חסד, הכל זה רחמים. הכל זה רחמים. אבל כשאדם מאמין שהכל זה רחמים, אז בורא עולם נותן בידיים שלו את הרחמים לפי מה שהוא מבין. לפי מה שהוא מבין. ככה רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן. שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.